מצעד הניחושים והאיומים הישראלים לתרחישים הגרועים ביותר סביב הבקשה הפלסטינית להצטרף כחברה לאום, כנראה הסיחו את דעתנו מעובדה אחת ברורה. פלסטין היא כבר מדינה. צריכים להתקיים ארבעה תנאים על מנת שישות בעולם תחשב למדינה, וזה לא, ללא כל קשר לאום או בקשה לאום. צריך ארבעה תנאים שיתקיימו, צריך שיהיה שטח מוגדר, צריך שיהיה עם, צריך שתהיה ממשלה ויכולת ליצור קשרים בינלאומיים, יחסים בינלאומיים. כבר היום יש לרשות הפלסטינית נציג בעצרת הכללית, שהוא נקרא Permanent Observer, שזה משהו כמו משקיף בלי זכויות הצבעה. יש כבר היום 120 מדינות שמכירות בפלסטין, ויש שם שגרירים של פלסטין, ויש שגרירים שלהם בפלסטין. זה לא, העניין האומי נותן חותמת למצב שהוא במידה רבה קיים כבר בשטח. אם הדבר הזה מגיע למועצת הביטחון, ארצות הברית והנשיא אובמה אמר זאת במפורש, יטילו וטו, ואז זה אפילו לא יכול להגיע לעצרת הכללית, ואז הם לא מקבלים מעמד של חברה. אם פלסטין לא תתקבל כחברה מלאה באום, באיזה מקום זה שם את הפלסטינים? קודם כל זה שם את הפלסטינים במקום אחר. זה עושה מהם מדינה שאומנם לא חברה באום, אבל הם מדינה. יש מדינות שמדינות לכל דבר, גם בלי חברות באום. למשל, הוותיקן היא מדינה כזאת. המשמעות המיידית של זה היא משמעות משפטית. הם יכולים לגשת למוסדות המשפטיים ולהתחיל לתבוע אותנו בצורה שלא תבעו אותנו אף פעם בעבר. ברגע שפלסטין תוכר כמדינה, המשמעות המשפטית היא שהכיבוש הוא לא חוקי. ממדינה שכובשת שטח שהעתיד שלו נמצא במסע ומתן, נמצא במחלוקת, אנחנו נהפוך למדינה שכובשת שטח של מדינה אחרת. וזה דבר לא לגיטימי במשפט הבינלאומי. זה בדיוק מה המעמד שהיה לעיראק כשהיא כבשה את קווייט. מדובר במעמד של שתי מדינות, ואז כל דיני המלחמה הרלוונטיים משתנים. מדובר כבר בזכות להגנה עצמית לפלסטין, כן? להבדיל מקודם כל אמרנו התקוממות, אמרנו זכות של עם, זכות ההגדרה העצמית של העם הפלסטיני. כאשר מדינת פלסטין תחתום על אמנת רומא ותכפיף את שטחה לבית המשפט הפלילי הבינלאומי, אז לא רק קצינים או חיילים ישראלים שיבצעו הפרות של דיני המלחמה יוכלו להישפט בבית המשפט הפלילי, אלא גם אנשי חמאס שירו טילים על שדרות או על אשקלון. מדובר בפשעי מלחמה, אולי אפילו פשעים נגד האנושות, שבהחלט ניתן יהיה לשפוט את מבצעיהן במידה, והמדינה הפלסטינית לא תעשה זאת בעצמה. ברגע שישראל תחשב ככובשת של שטח של ישות סוברנית אחרת, אז גם כל הפרקטיקות הסביבתיות של ניצול משאבים, כולל שאיבה אינטנסיבית מהאקוויפר לצרכים של ההתיישבות היהודית, הופכים להיות הרבה יותר בעייתיים מה שהיו לפני כן. חברות ישראליות אחראיות על חציבה במחצבות בגדה המערבית, מוציאים משם אוצרות טבע, בעיקר חצץ ואבן, ומעבירים לשוק הבנייה הישראלי. הפעילות הזו היא בלתי חוקית, היא למעשה מהווה ביזה של שטח כבוש. יצירת מדינה חדשה, מדינה פלסטינית, סותמת את הגולל בכלל, ויכוח כלשהו, אם בכלל היה יכול להיות. יש פה מדינה, ואנחנו פשוט בוזזים את הרכוש שלה. באיזה אופן הממשלה הפלסטינית תוכל לפעול, גם אם היא לא תתקבל לאום כחברה מלאה? תרצה הממשלה הפלסטינית, תכניס את ישראל יום-יום למשברים דיפלומטיים עם מדינות שהכירו בפלסטין, ולא מוכנות לראות את ישראל מתערבת ביחסים שבין ביניהן לבין פלסטין. נניח שמדינת פלסטין החדשה חותמת על אמנה עם מדינה אחרת, נניח סין, אמנת סחר, והשתי המדינות מחליטות על סחר חופשי, פטור ממיסים. עכשיו הסוחר הסיני מביא מוצרים לאשדוד. מדינת ישראל גובה ממנו מע"מ, הוא טוען שהוא פטור ממע"מ, כי הוא סוחר לא עם ישראל, הוא סוחר עם המדינה הפלסטינית. זה כבר חיכוך. יש לנו הפעם ספטמבר 2011 שאין בו מלחמה, אבל יש בו רגע הכרעה מדינית מהמעלה הראשונה. ומה לדעתך יהיה הצעד הבא של הפלסטינים במידה והמהלך בו הוא מיכשל?
שנה, שנתיים אחרי החלטת האום שיש מדינה פלסטינית, אין להם בפועל מדינה, הם יבואו לעולם ויגידו, הנה, העולם החליט לתת לנו מדינה, ישראל לא רוצה לתת לנו מדינה, לא רוצים יותר מדינה, לא רוצים, הבנו את הרמז, תנו לנו את הזכויות, תנו לנו את הזכויות האישיות שלנו, את הזכויות החברתיות שלנו, אנחנו רוצים להצביע, אנחנו רוצים להיות ישראלים, תנו לנו מה שמגיע לנו. בפני דרישה כזאת, היא עוד הרבה יותר קשה לעמוד. כי במאה ה-21, כשאומרים את זה 5 מיליון איש, שאין להם זכויות בתוך מדינה, אפילו אם זה תחת כיבוש, יהיה קשה מאוד להסביר לעולם למה אתה לא נותן להם את הזכויות שלהם.